שמי יואב אבוטבול, בן 54, גר באשדוד. אני עובד כ-18 שנים בנמל אשדוד, בתור מפעיל ציוד מכני ומדריך. טאגיסט הוא בעצם מפעיל טאג, שזה רכב גורר. האחריות שלי היא להוביל מטענים על הטאג אל האונייה וממנה. תפקידו של הטאג הוא לגרור את עגלת המטענים ממקום למקום, וככה אני מעביר מטענים ברחבי הנמל. אני מגיע לרציף ליד מנוף הגשר, והמחולה מעומסת על הטאג. אם המחולה נוסע לשטחי האחסון, שם המחולה נפרקת. הנמל הוא כמו בית בשבילי, אני גאה לעבוד בו ולהיות חלק מהעשייה החשובה שמתבצעת כאן.